נחמיה בריק. שלום. חג פורים שמח. חג שמח. תושב ירושלים, עובד בתור טכנאי ראשי בכל ישראל, אבל הסיבה שהגענו לך היום היא שהימים ימי פורים, ואתה בעצם אחד היחידים כיום שיכול לספר על קבר מרדכי ואסתר בצורה אותנטית, עם עדויות ממש שהבאת משם. ותרשה לי לפני זה קודם כל להחזיר אותך אחורה לילדות שלך. אתה נולדת בפרס. כן, נולדתי בפרס בהמדן. המדן. שושנה בירה. שושנה בירה, מה שמיוחס להיות שושנה בירה. ובוא תספר לנו קודם כל ככה, שניכנס לתקופה. תאר לנו את חיי הקהילה היהודית בפרס. שנים עברו. כן. שנים שעברו, מאז שאני נולדתי, המדן, שושנה בירה, באמת הייתה קהילה גדולה, המון המון יהודים, קהילה מעל 20,000 אנשים יהודים, וכולם שומרי מצוות כמעט, והיינו באחדות מאוד גדולה ביחד. ודבר אחד שהיה תמיד היה משמח אותנו, הוא קבר של אסתר ומרדכי, שכל אחד היה מגיע לשם ומתפלל, ולא היה לנו כמעט שום הפרעות מצד השלטונות. והיינו חיים בחיים טובים ויחסים מאוד תקינים עם הגויים שם. עם השכנים המוסלמים. כן, בוודאי. אז באיזה גיל בעצם עלית, באיזה גיל עלית לארץ? אני עליתי בגיל 29, ביום שבאמת הייתה מהפכה באיראן. עם האווירון האחרון של אלעל. ויום לפני כן ביקרתי בקבר של אסתר ומרדכי והתפללתי שם. והאמת שלא הייתי, הייתי אמור להגיע לארץ רק בשביל שבוע ימים. לקחתי חופש מהעבודה שלי, עבדתי ברדיו איראן. ויום, זאת אומרת, הייתי צריך לטוס ביום שלישי. התקשרו אלינו ביום שישי שלפני, ארבעה ימים לפני כן, ואמרו שיש מטוס אלעל שמגיע לאיראן, ואם אתם רוצים להקדים את הטיסה. והתלבטתי, דיברתי עם הדוד שלי, דוד שלי אכן אמר שטוב שאני אסע עכשיו, אני אטוס עכשיו. למה כבר חששו שהולכת להיות הפיכה? חששו באמת, הייתה תקופה מאוד מאוד גורלית, מאוד חמה, ששרפו צמיגים ושברו את השמשות והתחילה, למעשה התחילה המהפכה. ואני חששתי מאוד וחשבתי אני אקח את זה שבוע ימים חופש. בשביל היהודים הייתה סכנה להסתובב ברחובות? לא, לא, לחלוטין לא. היינו חיים מאוד חופשיים. איראן, טהרן הייתה עיר גדולה כמו בפריז. הרבה פאר והרבה עושר של היהודים וגם מוסלמים. ולא הייתה שום סכנה, אבל כשהתחילה המהפכה, באמת הרגשנו שזה הולך להיות משהו. יש אנשים שלא האמינו ולא רצו באמת לעשות שום פעולה. אבל אני לקחתי חופש והזמנתי כרטיס, ובאותו יום שעליתי למטוס של אלעל, מטוס האחרון של אלעל, שהגיע, הוא נחת בשדה תעופה בטהרן, ואחרי ארבע שעות הוא המריא. כשאנחנו נכנסנו למטוס, אז הכריזו כבר, שמענו ברדיו, שהכריזו על שלטון צבאי. ואנשים, כל אחד שיצא מהבית שלו, ירו בו והרגו אותו. והיה, שמעתי שהיה באמת נהרות של דם ברחובות טהרן וערים אחרות. ואז חששתי שכבר אני לא חושב שאני יכול לחזור. ואותו יום באמת אנשי מהפכה תפסו את השלטון, וחומייני עלה לשלטון ותפסו את רדיו וטלוויזיה. וזה כמה, איזה תקופה, איזה שבועיים אחרי זה, חיפשו אחרי שאני לא חזרתי לעבודה. הלכו להורים של הבית של ההורים שלי הלכו וביקשו אותי. אז אמא שלי טענה שהוא נסע לצרפת והוא יחזור, בקרוב הוא יחזור. ובינתיים אח שלי היה חייל והוא השתחרר מהצבא. חומייני ציווה
לא צריך לעשות, לא צריך לשרת שנתיים בצבא איראני, אבל ברוך השם לשמחתי הייתי עושה עבודה משרדית, אבל הם לא ידעו, אפילו לא ידעו מה זה יהודי, והייתי מתפלל שם, ותמיד הייתי מנסה לקיים מצוות. ואותו יום שעליתי לארץ, באמת תפסו את השלטון, ושלטון עלה בידם של אנשי חומייני. וההורים שלך נותרו באיראן? נותרו באיראן, וחצי שנה אחרי זה, הם פתחו את הגבולות, חצי שנה כמעט היה סגור השדה תעופה באיראן. פתחו, אחרי שבועיים פתחו את הגבולות, לשבוע ימים. באותו שבוע, ההורים שלי מכרו את הדירה, ואח שלי גם השתחרר מהצבא, והם עלו לארץ, בשלום, ברוך השם. והייתה שמחה גדולה, ואני נשארתי, חשבתי לחזור, אבל ברוך השם שנשארתי פה. לפני שניגע בקבר מרדכי ואסתר, בוא תספר קצת על החיי קהילה שלכם, איפה למדתם, איך ינקתם את היהדות באיראן. אני למדתי בבית ספר אליאנס, בית ספר יהודי אליאנס, בית ספר היחידי שהיה בהמדן. ולמדנו יהדות, למדנו עברית, אז ידענו לקרוא ולכתוב עברית באמת, מגיל 7-8. אבל לא ידענו לדבר. ואחר כך אני הייתי בתנועת החלוץ. מאוד אהבתי להכיר את החיים בארץ ולהגיע לארץ. רציתי לעלות עם תנועת החלוץ, אבל להורים שלי לא הסכימו. למה? לא הסכימו, לא רצו שאני אגיע לארץ ואני אשאר פה. ונשארתי באיראן, אבל למדתי עברית והייתי מעורב בחיי קהילה. והייתי המון המון הייתי מבקר בקבר של אסתר ומרדכי, שהיה קרוב אלינו. אתם רואים שכל פעם אנחנו נוגעים בקבר מרדכי ואסתר. אנחנו לא יודעים בוודאות שזה הקבר, נכון? זה על פי המסורת, קבר מרדכי ואסתר נמצא בעיר המדן שבאיראן. כן. למה אתם כל כך בטוחים שזה אכן הקבר? האמת שאין הוכחות שזה קבר של אסתר ומרדכי, אבל זה מסורת מלפני תקופת בית שני, שזה קבר של אסתר ומרדכי. ודרך אגב, הרב אברהם מתודלה, שמטייל בכל העולם, הוא לפני 1200 שנה או יותר הגיע לשם ומתאר בדיוק את הקבר של אסתר ומרדכי, ויש הוכחות שאכן זה קבר של אסתר ומרדכי. עכשיו בוא תאר לנו קצת, גם המוסלמים מאמינים שזה הקבר? גם המוסלמים באיראן? בוודאי, גם המוסלמים מאמינים, ומדי פעם היו מוסלמים נכנסים לשם ובאמת מבקשים את הבקשות שלהם, במיוחד להולדה, לזרע של קיימא מה שנקרא, והיו נענים ומאוד היו מוכרים בסגולות האלה. בוא תספר לנו שאנחנו אף פעם לא היינו בקבר שם. תתן לנו את התחושה, את ההרגשה כשנכנסינו שם. מרגישים את הקדושה? בוודאי. קודם כל, אתר שנמצא שם, קברי אסתר ומרדכי, הוא נמצא ממש באמצע העיר. מאוד קרוב לכיכר המרכזי של העיר. וגישה מאוד נוחה להגיע לשם. מגיעים שם, יש חצר גדולה מאוד, מלא פרחים וספסלים מעץ, ואחר כך מבנה עצמו שבנו אותו הרבה שנים לאחר שמצאו את הקברים של אסתר ומרדכי. זאת אומרת, המבנה החיצוני בנוי מלבנים אדומות, שמעל זה יש כיפה מעל המבנה, ובפנים מורכב משלושה חדרים, אחד בתוך השני. בשביל להיכנס לקברים צריך קודם כל לעבור דלת מאבן, דלת בגובה של מטר, מאבן מאוד עבה, אפילו יכול להיות 40 סנטימטר, שמאוד מיוחד הכניסה, בשביל להיכנס ממש מיוחד. יש חור גדול באמצע, כמו שאתם רואים בתמונה, יש חור גדול באמצע דלת מאבן,
ויש בריח כזה, מאחור גם יש בריח מיוחד שאנחנו אף פעם לא ראינו את זה, זה פטנט שהשמה של, של הקבר היה מכניס את ידו בפנים ועושה איזה פעולה כמה דקות, ואחר כך דוחף את האבן, דלת מאבן, והדלת הייתה נפתחת. איזה פעולה? לא יודע, היה מכניס את היד שלו, כל מיני פעולות עושה שאנחנו לא ידענו, תמיד היה דלת הייתה פתוחה שהיינו נכנסים, אבל כשהיה, דלת סגורה, אז הוא היה מכניס את היד שלו, ולא ידענו מה הוא עושה שם, מה הוא מזיז שם, איזה בריח, איזה... כנראה שיש איזה פטנט שם. והיינו נכנסים, עכשיו זה החדר הראשון, הוא חדר שהיו מדליקים, בעבר היו מדליקים נרות שם. היום כבר לא, היום לא מדליקים נרות שם. ועל הקירות מוטבעות עשרת הדיברות שכתובה לאבן שחורה. ובשביל להיכנס לחדר השני, צריך גם כן להתכופף, דלת מאוד נמוכה, משהו כזה 80-90 סנטימטר, אז נכנסים לאיפה שמקום ששוכנים הקברים של אסתר ומרדכי. ומעל הקברים יש שתי ארונות גדולים, אסתר לבד ומרדכי לבד. הארונות האלה יש להם גילופי עץ כזה, גילופים של עץ, וחרוט עליו פסוקים של פסוקים ממגילת אסתר. כן, למשל על למעלה, על קבר של מרדכי, על הארון של מרדכי, כתוב: איש יהודי היה בשושן הבירה ושמו מרדכי בן יאיר בן שמעי בן קיש. זה חרוט ממש ככה על על הארון של מרדכי. ועל ארון של אסתר חרוט באותיות עבריות את הפסוק ממגילת אסתר: ותכתוב אסתר המלכה בת אביחיל לקיים את איגרת הפורים הזאת השנית. זה גם כתוב על זה. ועוד באמת הרבה אותיות בעברית או משהו דומה לעברית על הקירות. אני מתאר לעצמי שבמשך השנים האותיות האלה התקלקלו ונפלו, אז שבאו לשפץ את זה, אז כבר עיוותו את הצורה של האותיות. אבל בכל זאת אפשר לראות, כמו שאתם רואים, אפשר לראות אותיות בעברית. ועל פי המסורת, מי בנה את הקבר וגילף את דלתות העץ וכתב את הפסוקים? איני יודע את זה. אני לא יודע את זה באמת מי עשה את זה, אבל לפחות זה 1800-2000 שנה שיש ארונות האלה שם. הכתר של אסתר המלכה היה תלוי מעל הקבר שלה. וסבתא שלי, זיכרונה לברכה, היא חיה 103 שנים. היא כשהייתה בת 9, היא ראתה את הכתר. והיא סיפרה לאמא. ואמא הייתה מספרת לנו תמיד. הרבה קהילה, כל הקהילה היהודית ידעו את זה. אז שמענו שבאיזשהו שלב גנבו את הכתר, והכתר נמצא באחד מהמוזיאונים באנגליה. כך שמענו. הוא נגנב והגיע למוזיאון באנגליה? כן, נגנב. ומי שהיה, זאת אומרת, מי שהאשימו מישהו שהיה אחראי על השמירה שם, הוא שנים רבות שילדים שלא היו מגיעים לגיל 20 היו מתים. השמה של הקבר. שמה של הקבר. אמרו שהוא עשה איזה מין קומבינציה ומחר את הקבר, מחר את את הכתר. אז לכן לא, ילדים שלו לא האריכו ימים. ובתוך אותו חדר נמצא עוד חדר קטן, גם סמוך לזה בפתח, גם כן רחב כזה, שנכנסים אליו, ושם נמצא ספר תורה. יש איזה נישה כזאתי, וספר תורה בפנים. אז המקום הזה היה באמת שבוע, קודם כל שבוע לפני פורים, היו המדנה הייתה מקבלת גוון אחר ושוקקת חיים מכל התיירים וכל כל היהודים שהיו מגיעים מכל ערי איראן. המדן שאומרים שהיא בעצם שושן הבירה של הפעם. כן.
אז בוא תתאר לנו את כל חג הפורים בשושן הבירה ברמדאן. כן. שבוע לפני פורים, או 10 ימים לפני פורים, העיר המדן הייתה שוקקת חיים. הרבה יהודים מכל ערי איראן היו מגיעים להמדן, שושן הבירה, בכדי לחקוק את החג פורים ולקרוא את המגילה ממש על הקברים של אסתר ומרדכי. וימים האלה היו ימים מאוד מאוד שמחים. לנו בתור ילדים שהיו מקבלים אורחים, חלק מהאנשים יהודים היו מתארחים בבתי מלונות וחלק היו מתארחים אצל אנשים. והייתה שטחנית שם, שהייתה משדכת את האנשים למשפחות. ולמעשה, הביקור של אסתר, ביקור בפורים בקבר אסתר ומרדכי, הייתה עוד מטרה אחרת, עניין של שידוכים, שהיו אומרים שבאמת... הרבה זוגות יהודים יצאו מחג הפורים הזה. בוודאי, בוודאי. שאומרים שקבר של אסתר ומרדכי, מי שמבקר שם, תמיד יש סיכוי שיתחתן בזמן וזה. וחוץ מזה, בנות המדן, בנות שושן הבירה, היו מאוד ידועות בממש בחוכמה שלהן וביחסים טובים שלהם עם הבעלים שלהם, והיו מאוד מאוד מבוקשות בתוך בנות של איראן. בקהילה היהודית העולמית בכלל. בוודאי. וגם כן, קהילה הייתה מאוד מוצלחת בלהוציא רופאים מוצלחים ואנשי כלכלה מאוד מאוד מוצלחים. כן, אתם גם הייתם עופים לחמים? כן, כן, בדיוק, כן. אז בימים האלה היינו מכינים קמח מיוחד לעוגות של פורים. והיו אופים איזה מאפה מיוחד שנקרא קלוצ'ה בפרסית. קלוצ'ה זה מין מאפה כזה בצורה של המן. בצורה של המן? בצורה של המן. איך נראה המן? כן, היה נראה כזה עם כובע ועם שפם גדול. היו מכינים כאלה בתבניות כאלה, והיו מחלקים את זה באמת לעניים. ומביאים את זה לקבר של אסתר ומרדכי. מביאים הרבה סוכריות, הרבה משקאות, דברים כאלה. ובחצר החיצונה שאתם רואים, היו עומדים כל הבנות הרווקות. אז שטחנית הייתה באה ועוברת ומביאה בחורים שהיו מעוניינים להתחתן. היא הייתה עוברת עם הבחור והייתה מצביעה בחורה הזאת ובחורה הזאת, הייתה מסבירה להם ו... וככה היו באמת מכירים את הקהילה. יהודים תיירים שהגיעו מכל העולם מצאו שם שידוכים? בדרך כלל הגיעו מיהודים של ערי איראן. מחוץ לארץ אני לא זוכר שהגיעו, אבל כל אחד שהגיע מחוץ לארץ כמובן ביקר בקבר של אסתר ומרדכי. אנחנו היינו צמים בי' ג' וקוראים את המגילה בי' ד'. כולם נכנסים למתחם של הקבר, כמובן גברים, וגם נשים היו נכנסים, וכולם עומדים, לא היו יושבים, לא היה שם מקום בשביל לשבת. ומקום באמת היה איזה מין נס שהיה מאכיל המוני המוני אנשים. וחכם היה עומד שם וקורא את המגילה בכל שעה, שעה וחצי, וכולם עומדים בצום. ואחרי שגומרים את המגילה, מתנשקים ושמחים ואוכלים משהו, ומשם היו הולכים לבית ספר של אליאנס, בית ספר הגדול. היו עושים, כמה ימים לפני כן, היו מכינים איזה בובה מבד, בובה גדולה, אולי 2 מטר או משהו, וממלאים אותו בכל מיני חומרים, ותונים אותו עם הצוואר שלו על איזה עץ, ואחר כך מדליקים אותו ושורפים אותו ושרים ושמחים. ומעניין שגם גם המוסלמים היו באים ומסתכלים ושמחים ומוחאים כפיים. ולמוסלמים לא הפריע שאתם בעצם חוגגים חג שבו אתם מציינים איך הרקתם את אבות אבותיהם בעבר? האמת שהם לא ידעו. כל עוד שאני הייתי בהמדן בשושן הבירה, הם לא ידעו בדיוק מה זה פורים. היו אומרים חג של... חג של האימאם זדה. אימאם זדה זה אימאם, זאת אומרת
נביא של היהודים. היו קוראים לזה, לא יותר מזה ידעו. לא יודע באמת בימים האלה איך הם ידעו ואיך הם למדו את המגילה ואיך הבינו שזה למעשה היה הרג של העמם שם באיראן בתקופה של אסתר ומרדכי. אבל בכל זאת הייתה תקופה מאוד שמחה, ואותו לילה היו נשארים עד שעות המאוחרות בלילה בתוך בית ספר ושמחים, והיו מביאים תזמורת שם ומנגנים, וכמעט עד שעה 2-3 בלילה. ואחר כך חוזרים הביתה, ולמחרת גם כן פורים ושמחים, ואחר כך היה מתחיל באמת שידוכים. והרבה הרבה שידוכים היו שם, שידוכים מוצלחים מאוד מאוד. וגם כן סגולה שמי שהיה באמת בא ונודר נדר שם, ומתקבל הנדר שלו, היה מביא איזה בד ופורס על הקברים של אסתר ומרדכי. על הזיווג היו שמים על קבר של אסתר, ועל הפרנסה וזרע של קיימה היו שמים בד על הקבר של מרדכי. יש לך איזה סיפור, משהו מיוחד שאתה זוכר על נס שקרה בעקבות תפילה בקבר מרדכי ואסתר? נס הגדול שקרה לי, שיום לפני המהפכה באמת אני ניגשתי לקבר של אסתר ומרדכי, ואותו יום באמת הייתה יום מאוד מאוד סוער בהפגנות ויריות, ואיכשהו הגעתי לקבר של אסתר ומרדכי, נכנסתי וראיתי שדלת הכניסה סגורה. הלכתי בכל זאת, אמרתי אני אתפלל ליד הדלת. דחפתי את הדלת, דלת נפתחה ונכנסתי בפנים, והלכתי, עמדתי ליד קבר של אסתר ומרדכי והתחלתי להתפלל. התחלתי להתפלל, ובין הקברים, בין הקברים של אסתר ומרדכי, היה איזה בור על הרצפה. היו שם, על הבור הזה היה אבן עם כמה חורים, ומשם היו משליחים מטבעות למטה. ושם היו מדליקים פנס ומסתכלים, ותמיד היו אומרים מהמקום הזה, מהבור הזה מגיע לירושלים. ואני בתור ילד כל כך הייתי משתוקק, אני חייב איזה יום שאני אהיה חזק, אני ארים את האבן ואני אכנס בפנים ואני אגיע לירושלים. ואותו יום אני נכנסתי, באמת הייתי לבד בקבר של אסתר ומרדכי. והתרגשתי מאוד ובכיתי ואמרתי ריבונו של עולם, תצליח אותי בזכות אסתר ומרדכי, ואם אני אחזור לשלום לאיראן אני אדליק נר לכבוד אסתר ומרדכי. ואני התכופפתי להסתכל באיזה, לשים איזה מטבע, אני רואה שם ממש משהו כמו אור, ממש ככה, לא הזיות וזה, באמת ראיתי משהו אור, לא יודע מה זה היה, אבל הרגשתי שמשהו מואר שם, משהו. והתרגשתי מאוד ויצאתי, וברוך השם הגעתי לארץ, ולמחרת באמת הייתה מהפכה. בגלל שאחד מהחברים הטובים שלי, אביו היה אחד מהאנשים החשובים בשלטון האיראני. ואנחנו היינו הרבה ביחד מבלים, ותמיד חשבו שאני גם אחד מהאנשים שמקורב לשלטון. ואחרי שבאמת עליתי לארץ, הם הלכו, ביקשו אותי ושאלו את הורים שלי ורצו להרוג אותם כמעט. ואותי גם, אם הייתי נשאר בטוח, היו מוצאים אותי להורג. וברוך השם שהגעתי בזכות זה שביקרתי בקבר של אסתר ומרדכי. מאז אתה חי בישראל, הקמת משפחה, אבל פתאום אתה מרגיש שזה צורך לתעד את כל מה שאתה מדבר עליו עכשיו, את הקבר ואת החלל שלו. בגלל שתכף אולי לא יהיה מי שיעשה את זה. בוא ספר לנו קצת מה הביא אתך לרעיון. תמיד הייתי חושב על קבר של אסתר ומרדכי. ובאמת, כל פעם שהיה לי איזה מועקה או איזה תחושה כבדה או רציתי איזה ישועה, הייתי מתאר את הקבר במחשבה שלי. והייתי נושע. ולפני כמה שנים באמת, כל פעם שחברים שלי הגיעו מאיראן אחרי המהפכה, תמיד שהייתי שואל אותם, האם הייתם בשושן הבירה, הייתם בעמדן, ביקרתם בקבר של אסתר? וחלק אמרו שכן, חלק לא. והייתי מחפש את התמונות.
לי, האמת, אצלנו לא היה לנו, לא היינו מצלמים שם בקבר של אסתר ומרדכי. מעט מאוד, מעט מאוד. ולפני 10 שנים, אחד מהחברים הטובים שלי עלה לארץ והביא לי סרט שהוא צילם שם. הוא גם יליד המדן, והוא הלך לקבר של אסתר ומרדכי ותיעד את הקברים ואת האתר עם מצלמה ביתית, כמו שאתם רואים בצילומים האלה. וסיפר לי שיש עכשיו, היום זה לא יותר מ4 משפחות שם בהמדן. ואין, כמובן, אין שחיטה יהודית, וכמעט יש התבוללות ככה של כמה משפחות האלה בתוך הגויים. אז יכול להיות באמת זה שהם מדברים עכשיו שהם הרגו בני עמם בזמן של אסתר ומרדכי, בגלל שהתבוללו, זאת אומרת, נכנסו בתוכם וסיפרו להם כל הסיפורים האלה, ונודע להם, וממול הקבר של אסתר ומרדכי, אתר של אסתר ומרדכי, יש בית ספר של תולב, תולב, זאת אומרת, אנשים אדוקים של המוסלמים, שאלה תמיד היו שונאים את היהודים. פונדמנטליסטים. בדיוק. הם היו תמיד, שהיו רואים את היהודים, היו יורקים בפניהם. אבל לא היו, היו מעטים, והשלטון היה כל כך חזק שלא היה נותן להם באמת לבצע את זממם. וברוך השם נשמרנו. אז בעצם על פי מה שאתה מספר, יש גורמים עוינים, ואין יהודים שם. אז מי מתחזק ושומר על הקבר? מי ששומר על הקבר ומטפל בו, יהודי, בחור, איש בגיל 65, שהוא היה, דרך אגב, היה מלמד אותי שיעורים פרטיים. הוא מטפל בקבר, ועוד מוסלמי שעוזר לו. הוא דואג, אתה יודע, שלפני 2 הכריזו על קבר של אסתר ומרדכי אתר לאומי, והיו גובים כסף גם, דרך אגב, אז מה שלא היו עושים לפני כן. ומחזיק אותו איש יהודי שהוא מטפל בזה, ומאז שקיבלו את האתר כאתר לאומי, שיפצו את זה מצוין, את הכיפה למעלה, שתמיד היו יוצאים כאלה אסבים בפנים, בחוץ, ובפנים צבעו, והרבה כסף שמו שם, וגם מבחוץ, האבנים היו ככה ממש לא נקיים ולא טובים, וחלק שבורים, אז שיפצו את זה וסידרו את זה. ולצערנו שמענו שלפני איזה 2 או משהו כזה, הם הבינו שקרה משהו, שהבינו שהם הרגו את בני עמם, אסתר ומרדכי, גרמו להרג של בני עמם, והם הסירו את השלט הגדול שכתוב כאן אתר לאומי של קברי אסתר ומרדכי, וחלק מהשלטונות רצו באמת להרוס את הקבר. וברוך השם קרה נס, ועדיין לא עשו שום דבר. ואני יצאתי קשר עם חבר שלי שהוא נמצא שם, והוא שומר על הקבר, וברוך השם אומר שעדיין שקט, אבל בכל זאת זו תקופה מאוד מתוחה. אבל מקווים שבעזרת השם, זכות אסתר ומרדכי, שלא יקרה דבר כזה, שלא יהרסו את הקבר. נעשה ניסיון להעלות את העצמות שלהם לארץ? לא, אף פעם. לא דיברו, לא חשבו? אף פעם לא חשבו על זה. אותי מעניין, ואני בטוח גם את הצופים בבית, זאת אומרת שכיום יש יהודי בן 65 ששומר על הקבר. מה יקרה עוד 10-20 שנה? אין תוכניות לעתיד הרחוק? אינני יודע. זה קצת מדהים באמת מה שאתה אומר, ש... הימים ושנים עוברים ולא יהיה מישהו שישמור על הקבר של אסתר ומרדכי. אבל בכל זאת אני מאמין שיהיו יהודים שירצו לטפל בזה. וזה העתיד יגיד. נעשה הכל בעזרת השם שקבר יישמר. ואני מקווה שאני יכול ליצור קשר עם אנשים יהודים באיראן. יתאספו וישמרו על הקבר.
על פי המסורת אנחנו יודעים שבשושן הבירה, עמדאן, העיר שבה נולדת, אנחנו יודעים איפה נמצאת, איפה נמצאים הקברים של מרדכי ואסתר. יש מסורת שמספרת איפה נתלה המן? לא. אין, אף אחד לא אמר פה נקבר, לא נקבר. אינני יודע, לא חושב, לא. אין עצים מסוימים שאומרים זה האסתר. בהווי האיראני, הפרסי של פעם, יש תיעוד לתקופת המגילה? בספרים, בספרים של, של בתי ספר שלומדים, קבר של אסתר ומרדכי לא מוזכר. אבל קבר של דניאל, גם כן דניאל הנביא באיראן, הוא מוזכר, קבר של דניאל הנביא. ויש גם אומרים, יהודים היו אומרים שיש קבר של סרח בת אשר באיספהן. וגם היו מבקרים שם הרבה. אבל שם באמת קבר לא מטופח, או לא אין מבנה מעליו. והיו מאמינים שזה קבר של סרח בת אשר. אבל קבר של אסתר ומרדכי באמת זה מבנה, וכולם האמינו, ושמרו על זה, ומסורת מלפני 2000 שנה ויותר. בפורים בעמדאן לא היו מתחפשים, לא היה לנו מסורת להתחפש, לא היה לנו מנהג להתחפש, וגם כן לא להשתכר. למה לא? לא יודע, היינו שמחים, אוכלים דברים טעימים ו... למה לא להתחפש? למה לא להשתכר? האמת שזה קצת סכנה שם. אני זוכר, בתקופה שהייתי ילד, הם היו מזהים אותנו כילדים יהודים. בתלבושת שלנו ובצורת התלבושת שלנו הם מזהים אותנו. ולפעמים היו מפריעים לנו, היו מרביצים לנו או דברים כאלה. ומאז באמת ידעו לא להתבלט אצל הגויים. ולא להתחפש בוודאי שלא. וגם לא להשתכר. לא להשתכר, שזה לא היה מסורת שהיו משתכרים, לא היה מנהג שהם משתכרים. פה בארץ אני, היה לי באמת הפתעה. פה מתחפשים כל כך יפה, חג מאוד שמח, אבל להשתכר לא... עד לא ידע, לא ידעתם אבל? לא ידענו, לא... המשלוח מנות היה, נכון? כן, כן, בוודאי, בוודאי. עם הקולוצ'ה, עם הלחם האפויה המיוחד. אתה עם... עדיין בקשר מאוד טוב עם המון יהודים באיראן. כיום. איך חיי הקהילה שלהם? הם מפחדים? הם חיים, האורח החיים שלהם מתנהל כרגיל? בטהרן באמת יש הרבה בתי כנסיות. יש 8 ישיבות בטהרן שלומדים תורה. יש 8 ישיבות. כמה יהודים חיים כיום? בטהרן מעל 5,000. וחיים מאוד טוב. חיים שלהם טובים. יש לי חבר שלא מזמן הגיע לארץ, והוא חזר לשם, ושאלתי אותה על חיי קהילה באמת בטהרן. הם ביחסים מאוד טובים עם השכנים שלהם. לפעמים פה ושם יש גילוי אנטישמיות, אבל לא קרה משהו חריג. ובתוך המסחר הם נמצאים. הם לא מסתירים את היהדות, נכון? מנהלים חיים כאורח חיים יהודי לכל דבר. בוודאי, הם לא מסתירים את היהדות שלהם. בתי הכנסיות נשמרות על ידי משטר של איראן, על ידי שומרים של איראנים, ובאמת אין הפרעה של הגויים למקומות הקדושים ובתי כנסיות. אבל מה שכן, היהודים לא יכולים ללמוד באוניברסיטאות, בהשכלה גבוהה, בדרגות מאוד גבוהות. הם יכולים לעבוד במשרדים ממשלתיים, אבל מקומות מאוד מאוד מסוימים. למה הם לא עולים לארץ? תראה, שאלה מאוד קשה. גם אני, אם לא היה לי הכרח מאוד גדול, לא הייתי חושב לעלות את הארץ. תמיד רציתי להכיר את החיים בארץ ולהיות פה, אבל לעקור חיים, מי שבמיוחד נשוי ויש לו חיים שלו שם, ולא מכיר את החיים בארץ, הוא לא יודע.
לצערי באיראן לא היו מסבירים את החיים בארץ, לא ידענו. אני למשל היה מאוד מאוד טוב הקשר המאוד חם של היהודים אחד עם השני. אתה יכול ברחוב לדבר עם כל אחד שאתה רוצה, ובפרס אין דבר כזה. בפרס יש הגבלות כאלה ואחרות, ובגלל שלא מסבירים להם ולא יודעים, אבל יכול להיות שעכשיו יותר, בגלל שיש הרבה משפחות שילדים שלהם פה בארץ, באים מבקרים ואחר כך הולכים מספרים להם, אבל בכל זאת זה קשה להם לעלות. או שלא מאמינים, או שיכולים קצת, רוצים קצת להיות נאמנים לשלטון האיראני. שאלה אחרונה, ופה אני רוצה להיעזר בידע שלך בתרבות האיראנית ובפוליטיקה ובכל המעורבות שלך בתוך מה שקורה שם. הימים ימי פורים ולכל דור יש את האמן שלו. בדורנו האמן של האמן זה נשיא איראן אחמדינג'אד. יש איזו תחושה שהולכת להיות הפיכה, שהוא ייפול מכיסו? אני מאוד מקווה. אתה יודע שהרבה ניסיונות עשו הפגנות גדולות, אבל לצערי אין איזה מנהיג שיכול לקחת את השרביט ביד ולכוון את המהפכה כמו שצריך. וחוץ מזה גם אין להם נשק באיראן. זאת אומרת, אנשים שעושים את ההפגנות ודברים כאלה, אין להם נשק. אז שאני הייתי באיראן, באמת כל האנשי מהפכה ארגנו נשק בצורה ממש בצורה מאוד מאוד מוגזמת. ועם הנשק הזה הם נלחמו עם האנשי צבא ועם אנשי שלטון ותפסו את השלטון. אבל אלה שמפגינים יש להם כוח דיבור, יש להם כוח רצון להחליף את השלטון. אבל למעשה אין נשק שיכולים לבצע את המגמה שלהם. תודה רבה, למדנו המון, ושנדע רק שמחות. אמן, תודה רבה וחג שמח. נתראות.